חבר'ה, בווידאו היום רציתי לדבר על שיטת הבאסל המוספר ומה זה קשור לנו לחיים. כאן ערן סולומון, ובלהקשיב ולדעת אנחנו עוסקים בתורת המוזיקה על שלל גווניה, מהבסיס ולעומק, היום יותר לעומק. אז מה באמת זה שיטת הבאסל המוספר? ובכן, זו שיטה שהומצאה בתקופת הברוק, שרצו לתת להרכב בתוך התזמורת הברוקית, שהתפקיד שלו לתת ליווי הרמוני עם אקורדים לכלים העיקריים, לקולות, הרכב שנקרא בסו קונטינואו. אז כשרצו לתת לו הנחיות מה לנגן, מה שהם עושים זה דבר פשוט, תקחו בחשבון שבתקופה הזאת זה ממש ההתחלה של בכלל החשיבה באקורדים. לפני כן הרמוניה בכלל לא חשבו עליהם מושגים האלה. אז המלחין היה כותב את הקו הבאס של היצירה במפתח פה, ופה ושם ליד תווים מסוימים בבאס הוא היה כותב מספרים. על פי המספרים האלה כל נגני הקונטינואו, הכלים ההרמוניים, כגון האוגב, הג'מבלו, הלאוטה, היו יודעים איזה אקורד אמורים לבנות מעל הבאס הנתון. אז אם למשל, אני יודע מה, איזה מפתח פה, ובבאס היה דו, והבחורצ'יק שלנו, המלחין, היה רוצה שינגנו שם דו מיסול, אז האמת היא שלא היו כותבים כלום. כי זה ברור, אם יש דו, אז בונים מעל דו, דו מיסול. אבל אם למשל הוא היה רוצה שמעל הדו בבאס הזה ינגנו אקורד אחר שמכיל בתוכו דו, למשל לדומי, שבו דו זה הצליל האמצעי, מה שנקרא הטרצה, אז הוא היה נותן הנחיה כזאת, תנגן אחד, כלומר דו, ותנגן גם שלוש, כלומר מי, ותנגן גם שש, שזה לה. אז הנגן היה יודע שבעצם הוא אמור לנגן AM בס C, אבל אז כאמור עוד לא חשבו באקורדים, בטח לא בשיטה בצורה הזאת, אבל זה היה קודם. אז בעצם מה יצרנו פה? יצרנו בעצם אקורד AM בהיפוך ראשון, מה שקוראים לצערי היפוך, ואתם כבר שמעתם אותי בטח מספיק צועק בסרטונים על למה היה מתאים יותר לקרוא לדבר הזה מצב בס, אבל קוראים לזה היפוך, אין מה לעשות. אז לה מינור בהיפוך ראשון, כלומר שהבאס שלו זה הטרצה, זה הדו, בשיטת הבאס המוספר היו כותבים 1, 3, 6. ואם הוא היה רוצה שביד ימין ינגנו פא מז'ור, שגם בו יש דו, פא על הדו, אז הוא היה נותן את ההנחיה 1, 4, 6. למה? 1 זה הדו, 4 זה פא, ו-6 זה לה. כמו שראינו קודם. אז הנה פה בעצם F, בס, C, בשיטת הבס המוספר. עכשיו את האחד ימחקו, בקיצור, בסוג של קצרנות בעצם, השתרש שאין צורך לכתוב את ה-1, 3, 6, קוראים לזה פשוט אקורד 6, ולאקורד הזה במקום לקרוא לו 1, 4, 6, קראו פשוט אקורד 4, 6, ומזה בעצם השתרש שאקורד בהיפוך ראשון קוראים לו סקסט אקורד, ואקורד והיפוך שני קוראים לו קוורץ סקסט אקורד, שיש ארבע. עכשיו תשימו לב, פה מתחילה הבעיה. בדורות יותר מאוחרים, המשיכו להשתמש בשמות האלה בשביל סקסט זה היפוך ראשון, וקוורץ סקסט זה היפוך שני. אז אם אני עכשיו לוקח את השיטה הזאת, ומעביר אותה לשיטה שמדברת למשל על דרגות, כי ככה באמת במוזיקה קלאסית יותר ויותר התחילו לדבר במקום על האקורדים הספציפיים, על המבנה המופשט של דרגות, זה דרגה ראשונה, דרגה שנייה, היפוך ראשון של דרגה ראשונה, היפוך ראשון שני של דרגה שנייה, וכו' וכו' וכו'. ואני ממשיך להשתמש במושגים האלה של סקסט וכבר סקסט, אתם יודעים שיש פה משהו שהוא לגמרי לא הגיוני, משהו שבעצם יצא מההקשר, כי המושגים האלה הם דווקא בהקשר הזה שאני בונה את האקורד על פני בס נתון כתב. אבל אם אני עכשיו מפסיק לדבר בתווים, ובטח לא את התווים של הבאס, ואם אני קורא לאקורד, אז אני קורא לו לה מינור, היפוך ראשון. אז מה הקשר בין לה מינור, היפוך ראשון, לסקסט אקורד? איזה סקסט יש לו בדיוק? האקורד לה מינור זה לה דומי, אני פשוט רוצה שהדו שלו יהיה למטה, זה הכל. אני רוצה שהוא יהיה באמת AM בס C.
אבל אם אני עכשיו קורא לו סקס דקות, אני מבלבל את האויב. ובוודאי ובוודאי שכשאני מדבר על דרגות, נניח אני רוצה לדבר על דומיננטה, שזו הדרגה החמישית בדרגות ההרמונית של הסולם, ואני רוצה שינגנו אותו בהיפוך ראשון, אז אני קורא לזה, ככה באמת עושים בניתוחים הרמוניים היום, מה לעשות? זה לא היום כבר, זה כבר מהמאה ה-19, ה-18, אני קורא לזה דרגה חמישית 6, כלומר, סקסט אקורד של דרגה חמישית, אז השש הזה אין לו שום קשר לכלום, כי אני כבר לא מדבר בכלל על התו הספציפי של הבאס, ועל הסקסטה שאני בונה ממנו. אז יצא שיש פה משהו נורא נורא לא נוח, אבל אין מה לעשות, אנחנו צריכים להסתדר עם זה. שהיפוך ראשון נקרא סקסט אקורד, שהיפוך שני נקרא כבר סקסט אקורד, ככה מדברים באקדמיה, ככה מדברים בשפה המקצועית, במוזיקה הקלאסית. במוזיקה קלה זה הרבה יותר נוח, באמת. אני בכלל לא מדבר על אני לא קורא לזה היפוכים, לא קורא לזה כלום, אני פשוט אומר, אם בס סי, אם והבס שלו הוא סי, F והבס שלו הוא סי, הוא דו. אני רוצה גם להגיד משהו שממש מקפיץ לי את הפיוזים בתור מורה לתיאוריה, זה שלפעמים אני רואה בניתוחים, אנשים מלמדים תיאוריה ואז רוצים להגיד למשל היפוך ראשון של אקורד סול, אז קוראים לו אקורד G6. וזה שומו שמיים. מכיוון ש-G6 זה ערבוב של, עוד יותר ערבוב של כל הדברים, כי אקורד G זה סול, סי, רי. ובמוזיקה קלה, כשאני אומר אקורד G6, אני מתכוון בעצם לספט אקורד, אני בעצם מוסיף מעל הסול סי רי, אני מוסיף מעליו את המי, ויוצר את האקורד הזה, שזה בעצם היפוך ראשון של EM7. זה בעצם EM7, בס סול. אז להגיד היפוך ראשון של אקורד סול מז'ור, G6, זה ממש להחריף את העולם, זה ממש בלגן גדול מאוד. זה כבר מספיק גרוע, כן? להגיד דומיננט הסקסט, לסקסט, אני לא יודע מה, השש הזה אין לו הרבה משמעות בימינו, אבל התרגלו. אבל להגיד אקורד G6, שש כאילו, כשבעצם בג'אז G6 יש לו בעצם משמעות לגמרי שונה, הרי הכוונה פה הייתה להגיד אקורד סול סי רי, כשהבאס שלו הוא סי במפתח פא. זו הייתה הכוונה. הכוונה הייתה להגיד אקורד G בס B. זה בעצם הכוונה. אז זה על הפנים. זה מאוד מאוד חורה לי כשאני רואה תמונים כאלה. אז אני חושב שמה שצריך להשתמש זה או בשיטה של המוזיקה הקלה והג'אז, פשוט להגיד את האקורד ואיזה בס אנחנו רוצים בשביל העניין של ההיפוך. ואם אנחנו עובדים בשיטה של הדרגות והניתוח ההרמוני המסורתי של המוזיקה הקלאסית, אין לנו רירה אלא פשוט לזכור ש... כשאני כותב דרגה ושום מספר לידה, הכוונה מצב יסודי, אם אני כותב לידה 6 זה היפוך ראשון, ואם אני כותב לידה 6-4 זה אומר כבר סקס היפוך שני. ככה התרגלו, אחר כך כמובן יש אותו דבר באקורדים מרובעים, ספט אקורדים, גם כן יש להם מספרים שקשורים בעצם לשיטת הבאס הממוספר, אבל שנשארו בטעות כשהתחילו להתעלם מבאס מוספר ולעסוק בדרגות. טוב, אם נשארתם איתנו עד כאן, כנראה שזה מעניין אתכם. אז אם אתם רוצים עוד חומר, אתם מוזמנים לגמרי באמת לאתר להקשיב ולדעת. אפשר לעשות שם מינוי ולהגיע לקורסים בתיאוריה מוזיקלית, באמת מן המסד ועד הטפחות, בתוך יצירות ועוד כהנה וכהנה. אם במקרה אתם רואים את הסרטון הזה ביולי 2021, אז יש לנו החודש מבצע של הנחה משמעותית, אבל תעקבו אחרי פרסומים בכל מקרה. ואתם מוזמנים, אשמח להכיר אותו. מקווה שזה היה מועיל, ואז המספר, ואיך הוא חשוב לנו לחיים היום. תודה רבה, ביי.